לחיק המשפחות שכל כך ציפו להם. הערב אנחנו מצדיעים לשניים מהם ששרדו את השבי ובחרו בחיים. בעוד ששאר המסועות הערב יישאו על ידי 3 אנשים, את מסועת החטופים יסיעו 2 בלבד, וזאת כביטוי לחסרונם של אחינו ואחיותינו, שדבר לא יהיה שלם עד להשבתם. אלי שרעבי. אלי נחטף מביתו שבבארי ב7 באוקטובר. הוא הוחזק במנהרות חמאס 491 ימים. גם ברגעים הקשים ביותר מצא את הכוחות כדי לתמוך בחטופים שלצידו. עם שובו לישראל התבשר אלי על האובדן הבלתי נתפס. אשתו ליאן ובנותיו נויה ויהל, זכרן לברכה, נרצחו במתקפה. אחיו יוסי נחטף ונהרג בשבי. גופתו של יוסי עודנה מוחזקת בעזה. למרות האובדן הכבד, אלי בחר לשאת בגאון בשליחות שהפכה לו לדרך חיים, לספר על הזוועות שעבר, להיאבק למען השבת החטופים, לחבר את העם בישראל זה לזה. אמילי תהילה דמארי. אמילי נחטפה ב7 באוקטובר מביתה שבכפר עזה. במהלך המתקפה היא נורתה מטווח קצר, נפצעה ברגליה ואיבדה 2 מאצבעות ידה. אמילי הוחזקה בשבי 471 ימים. היא שבה אלינו כגיבורה, זקופה ואמיצה. כבר ביום חזרתה, אמילי נכנסה בסערה ללבבות של כולנו. מאז לא הפסיקה לפעול בכל כוחה להשבת אחיותיה ואחיה שנותרו מאחור. אמילי לא ביקשה להפוך לסמל, אבל הפכה לאחד כזה, סמל של אמונה, עוצמה ותקווה. תעלה המסועה. אני, אמילי תהילה דמארי, ביתם של אמנדה ואביחי דמארי, שיבדלו לחיים ארוכים. מסיעה מסועה זו לכבודם של 59 חטופות וחטופים שעדיין מוחזקים בשבי חמאס, וצריך לעשות הכל כדי להחזיר אותם הביתה. ולכבודם של זיו וגלי ברמן, הנשמות שלי, שחיו איתי בכפר עזה דלת ליד דלת, ובעזה קומה מעל קומה. גלי וזיוי, אני מבטיחה לכם, עוד נראה שקיעות ורודות ביחד. לזכרם של 64 נרצחי כפר עזה, ביניהם גם 2 מחבריי הקרובים, דניאל פלד ויובל סלומון, זכרם לברכה. הלב שלנו אף פעם לא יהיה שלם בלעדיכם. לכבוד כוחות הביטחון המדהימים והנופלים שבזכותם אנו חוגגים את יום העצמאות. לכבוד היתומים, האלמנות והמשפחות השכולות. לכבוד הקדוש ברוך הוא שנתן לי את הכוחות לשרוד את השבי ולשוב על רגליי למדינה ולעם הזה שאני כל כך אוהבת. לכבוד היכולת לכאוב את שעבד, אבל בעיקר להתגאות על כל מה שיש ולשמוח על כל הטוב שעוד יבוא כשכולם יחזרו הביתה. ולתפארת מדינת ישראל. מסועת צה"ל. מאז אותו בוקר נורא של 7 באוקטובר, ישראל היא מדינה מגויסת. מאות אלפי ישראלים עזבו את בתיהם ויצאו לתרום את חלקם במערכה על הבית. רבים מהם התייצבו עוד לפני שקיבלו פקודה. הערב אנחנו מצדיעים ל3 מהם. כל אחד נושא בשליחותו בדרך אחרת, אבל כולם מזכירים לנו איך נראית מנהיגות ואיך נראית התגייסות במובן העמוק והשלם ביותר של המילה. ענבר בן סימון. ענבר מייצגת את נשות המילואימניקים שנשארו לשמור ולטפח את הקן המשפחתי בשעה שבן זוגם גויס למאמץ הלחימה. היא תשים מסועה לצד בעלה, לוחם המילואים רז בן סימון, שנפצע בלחימה וחזר לשרת במילואים. הבחירה בענבר מייצגת את הכרת התודה שאומה שלמה רוכשת למשרתות ומשרתי המילואים, ולא פחות מכך לבני המשפחות. סגן אלוף פאיז פארס.
פאיז, בן העדה הדרוזית, מפקד בחטיבת כפיר, הוביל כוחות בשטח במשך שנים. בבוקר 7 באוקטובר התייצב בקיבוץ רעים ולחם בגבורה לצד כוחות נוספים מהחטיבה ולוחמי סיירת מטכ"ל, וחילץ אזרחים תחת אש. באישיותו ובעשייתו